זה עוד לא, הנה זה מקליט. אז שלום לכם, לכבוד חנוכה. אני ועידו החלטנו במיוחד. עידו, אתה מוכן להסביר להם מה אנחנו עושים לצופים? אנחנו עושים של מיינקראפט במדפסת, שזאת בעצם זה מפה של מדפסת, זה יהיה פרק שאנחנו. אוקיי, עכשיו אנחנו נלך להדליק נרות. אז בבקשה, ונאכל גם סופגניות מאוד טעימות. עכשיו נכבה, לכו להביא את הכיפות שלכם, בינתיים נחכה שנייה. אוקיי, אז חזרתם, שיהיה חושך רק, שנייה, סלש, ולילה, מה זה, למה אין לילה? סליחה. יופי, לילה. אוקיי. קודם כל צריך, אוקיי, השמש דלוק אצלנו כבר. יום זה נר רביעי, מדליקים עם השמש, מדליקים. קודם כל מברכים. נכון, שכחתי. הנה, זה לא שאני לא עושה לי, כן? אוקיי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו להדליק נר של חנוכה. עכשיו תגיד אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר עשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. עכשיו בוא נדליק. וזה חנוכה שמח. עכשיו רוצה להראות לכם עוד משהו. תדליק אחד לשנה הבאה. לא צריך. סט. אוקיי, רגע, אוי. סלש 2 סט. הנה, עכשיו בואו נאכל סופגניות. מישהו אוהב עם ריבה? הנה עם ריבה ארוז יפה. והנה בלי ריבה. אז עידו, אתה אוהב עם ריבה או בלי ריבה? עידו? עם, ברור. וגם אני, אז אנחנו פשוט נאכל את הטעים. אנחנו אוכלים את הטעים. ים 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 ים. פשוט, או שאפשר פשוט שאנחנו לא נאכל את זה. פשוט נצית את זה. או שיט, זה מצית את זה, זה מצית את זה, זה מצית את זה, זה מצית את זה, זה מצית את זה. זה מצית את האריזה של הקופסה. מקרה לא נעים. די, אני לא יכול, מה אני שם מהקבאי? טפ. פשוט... אני חשבתי שכן, דווקא כתוב לך מדלק את מי שלא שם מהקבאי, זה מקרה בצינות, ועשינו זה לא היום דלק בהם. אוקיי, אז פשוט אנחנו אוכלים נים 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 נים. פשוט נאכל את זה ולא נשרוף את זה. אנחנו לא רוצים מקרה נעים כזה. אוקיי, נים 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 נים. אוקיי, אכלנו סופגניה בלי ריבה. עם ריבה, סליחה, מאוד טעים. ממליץ בחום. עכשיו, אני רוצה להראות לכם משהו. גם שוקולד. גם שוקולד זה טוב. גם טוב, זה נשמע טוב. מאוד לא נשמע טוב. מאוד לא נשמע טוב. רגע, יש לנו בעיה במדפסת. לא מדפיס את זה. ככה, למה? בפרק הבא נלמד אתכם על מפות, בעצם איך משתמשים בהם גם. אוקיי, יש איזה בעיה במדפסת. אז מה שהיה אמור לצאת, זה פשוט היה אמור לצאת הסמל של מיינקראפט. כאילו, משהו ממש מגניב. אבל כנראה זה לא יצא. אז ביי ותודה שצפיתם.